בסרטונים הקודמים הכרנו מספר סדרות של עופות, ומה שראינו זה שאחד הדברים שמבדיל בין סדרה לסדרה זה צורת המקור כהתאמה לצורת האכילה, צורת הרגליים כהתאמה לבית גידול. בואו נסתכל עכשיו ונדמיין לעצמנו איזשהו אזור גיאוגרפי מסוים, איפה שיש לנו שם גוף מים. וליד גוף המים כמובן שתהיה לנו צמחייה. אז יהיה לנו בחלק המרוחק אולי עצים ושיחים, אחר כך שטח פתוח. אחרי השטח הפתוח אנחנו מדברים על הגדה של יד גוף המים, אנחנו מדברים על המים הרדודים, מים קצת יותר עמוקים, ובסופו של דבר יש לנו את גוף המים. ואם אנחנו מתבוננים נכון, אנחנו נוכל להבחין שבאזור של העצים ושל השיחים, יש לנו שמה מינים של ציפורי שיר שיש להם התאמה מבחינת הרגליים כדי להתאפס לגיבולים. או כמו הנקר הסורי מסדרת הנקראים שאנחנו רואים כאן, שיש לו באמת התאמה כדי להתאפס על הקליפה של העצים, ויש לו גם מקור כדי לנקר את העץ ולאכול את החרקים שמתחת לקליפה. נעבור לשטח הפתוח, שם בעיקר נמצא כל מיני ציפורי שיר שאנחנו יכולים לראות, גם כאלה שהם מותאמים כדי לאכול זרעים עם מקור קצר ורחב, וכאלה שהם מותאמים כדי לאכול חרקים עם מקור דק ויחסית ארוך. ואנחנו נתקדם לגדה, איפה שיש את הגדה ומים קצת רדודים, נמצא שם מינים של חופמאים. ונתקדם עוד יותר למים קצת יותר עמוקים, עדיין רדודים, אנחנו יכולים למצוא חופמאים כאלה שיש להם רגעים יותר ארוכות ומקור יותר ארוך, כמו התמירון שאנחנו יכולים לראות, שזה מאפשר לו פשוט להשאיר את הגוף שלו מחוץ למים וללכת, להתהלך על המים הרדודים האלה ולנקר את הקרקעית של המים הרדודים ולאכול שם כל מיני תולעים וסרטנים ודומה לזה. ונתקדם עוד יותר למרכז גוף המים, ושם נראה כאלה ששוחים, שיש להם קרומי שחייה ויש להם מקור עם שינון, כמו הברווזים למיניהם, שהם פשוט מסננים את המזון והם אוכלים את הפלנקטון. או אנחנו יכולים למצוא את האגמיה או הסופיה, שהם שייכים לסדרה אחרת, האגוראים, שהם צמחוניים, אבל הם בעיקר שוחים במרכז גוף המים.